לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם. סתום. מירדן, ירושלים, יקיתון. יש בעיה. אין קטגוריה כזו. מה זה? צחי? צחי! שלום חביבי, נראות. תחי, אל תתעסק איתו, תן לו עם את הדרכונים. אתה רוצה חתמת? שטרות מהארנק חביבי, שטרות. תן להם כסף, איתם לא מתעסקים. כמה אתה רוצה? 2,000 שקל. יש לך אישה חכמה. וואלה, גם יפה. 2,000 שקל לראש. אמא, תן להם את הכסף ויאללה, נעוף מפה. תהנו באלת! ואל תשכחו לעבור בכספונת! יש להם גם את הדרך חזרה.